כשבן אדם חווה איזושהי חוויה קיצונית, טראומטית. לדוגמה, נשפך עליו מיחם של מים רותחים, ו... חשבתי שזה יביא חומצה או משהו. היא קמצנית, נו? והגוף שלו ישר מגיב בכאב. עכשיו, אני שואלת, האם בשנייה הזאת שהגוף חווה את, את המים... התשובה היא שלא. חווה מה? התשובה היא שלא, אבל... עכשיו תמשיך את השאלה. כל תשובה אני יכול להכניס אחר כך ללא, אבל... נכון. בטוח, אולי לא. אוקיי, נו. האם בשנייה שהגוף חווה את ה... את ה... את החוויה הזאת, האם אפשר בשנייה הזאת להיות מסוגל ליהנות מזה? להגיד לא, אבל זה היה ברור שזה מה שאת הולכת לשאול, לא, זה היה ברור. תקשיבי, התשובה היא שלא, אבל אפשר. איך? אם את עושה תרגולת מראש, ואת כל הזמן ערנית, זה כמו לשאול, אם אני ישן, ותוך כדי שאני ישן, מישהו בא לתקוף אותי, אני יכול להיות בערנות? אתה לא יכול, אבל אם תשאר ער בלילה, אז כשהוא יבוא, תאר, אתה מחכה לו מאחורי הדלת. זאת התשובה. אבל יש למשל את ה... למשל אנשים שעושים משתי התעמלות הזאת, של אנשים שנכנסים לסאונה, חמה חמה, ועושים תחרות נשאר הכי הרבה זמן, והם מתרגלים את עצמם, בעצם לסוף, לחוות את עצמם, להדות את עצמם למוות. עד של... לפמות שלו יוכל לשמת. אז זה סוג של גם. לא, לא, אני מדבר על משהו אחר. אני מדבר על משהו אחר. אני לא דיברתי על זה. אני מדבר על זה שאם בן אדם נמצא במודעות 24 שעות ביממה, אז שום מה יכול להפתיע אותו? הוא ער. מה את אומרת על התשובה הזאת? אני לא יודעת, כי האינסטינקט של הגוף הוא... אינסטינקט בראשו בהפתעה. אפשר להפתיע מישהו שהוא ישן. מישהו שהוא ער, הוא רואה את האגרוף בא לפני שהוא בא. זה לא, פתאום הוא חטף מכה. לא, לא, הוא ראה. הוא ראה את זה מתקרב, והוא מראש צפה את המהלך. את אומרת, בן אדם צא בחוויה אחת, ופתאום, בן אדם, לדוגמה, נגיד, בן אדם נגיד עושה עם אופניים, ופתאום מישהו נכנס עולם מסלול. זה בעיה. אבל אם שאתה נוסע באופניים, אתה מראש כבר רואה מישהו שנכנס לך למסלול, אתה רואה אותו. אז גם אם אתה מתהפך, אז כבר מראש אתה היית בעמדת נפילה, יפה. כמו בקרב. יש בן אדם הולך ברחוב, ופתאום מישהו נותן לו אגרוף, הוא נופל. אבל בקרב, אתה לא נופל. למה? כי אתה מראש. כבר היית מכוונן לאגרוף. נכון, כמו המתרגלים של פה, מי? אמרת, המתרגלים של ברוסלי? התרגלים. נכון, כמו התרגלים שלנו. להיות רעיונים כל הזמן. נכון, חוץ מהאוכל שם מתי שאתה ישן. גם כשאתה ישן. זה לא עובד. תישן, תישן. בוא נגיד, אם נגיד הוא ימות ומישהו יתקוף אותו, יכול לעשות משהו? יש בעיה רצינית. טוב, קיבלת את התשובה לשאלתך? כן. מה הבנת? שאם אתה ערני מספיק, אז שום דבר לא יכול להפתיע אותך, אבל אני... איזה מילה היא הוסיפה שלא אמרתי? שום דבר. מספיק. כי מה ההבדל? מספיק זה יחסי. אני אמרתי אם אתה ערני. לא אמרתי אם אתה ערני מספיק. מתכוונת לומר אם אתה יותר ערני. כן, זה לא ערני. אבל לא אמרתי לא, כי היא ניסתה להשליך את מה שאני אמרתי עליה, אז היא אומרת, טוב, אני צריכה להיות יותר ערנית. אם אני ערנית מספיק. אפשר להגיד עוד משהו? כן. אני חושב ש... אני חושב שהיא סף... כמו עוד הרבה אנשים, בחוות הכאב, מפרידה בגוף. כן. זה כמו סתירה. מפרידה את ה... שהכאב, כאילו, יומת לו יש גוף, יש כאב, וזה מחויב.
כאילו, לחייב את הכאב של הגוף כדבר ממשי. מה זה משנה? לא, משנה שאלה ביחס למה. לא רציתי להיכנס לזה. אני מסביר עוד פעם. מבחינתי, בן אדם שהוא אומר, אני, הוא כבר, מבחינתו, הוא נכנס לקרב. כאילו, עלית לזירה, איך שאמרת, אני, יש לך אפשרות או להתנגד, או שאתה הולך לחטוף מכות במשהו. זהו, להחטיף ולחטוף. איך שאתה, אני, כשאתה מרגיש שאתה קיים, עכשיו אתה, כאילו, זה ממש כמו, נכנסת לשדה קרב. עכשיו, אתה בכביש סואן, פעם אתה עוקף, פעם עוקפים אותך, כי אתה מאוד צריך להיות דרוך לזה. האם אתה מודע לעצמך? כשאתה אומר, אני, אתה כבר בבייקון, בכוננות ספיגה. אני שאלה עוד יותר קיצוני, לגבי איך ליהנות מזה. אם אתה בכוננות ספיגה, יכול להיות שבכוננות ספיגה, אתה גם יודע ליהנות מזה. איך אפשר ללמוד? לא משנה, אם אתה מוכן... לא, אז אני יכול להגיד איך אתה יכול ללמוד מזה בלי קשר לזה שזה מפתיע אותך משהו. נכון. אם אתה בראש אומר, אני רוצה לחטוף מכות, דוגמה, אז אתה יכול ללמוד מזה כשאתה חוטף מכות. השאלה היא למה אתה רוצה להיות קיים. אם אתה רוצה להיות קיים, כי... לא יודע מה, אבל אם אתה רוצה להיות קיים, כי אתה רוצה לסבול, נגיד, אתה, או שאתה גם רוצה לסבול, אז מהצד שאתה גם רוצה לסבול, אתה נהנה מזה שאתה סובל. הבנו את זה? נניח.